שלום, אני יסמין אבן, אני מוזיקאית ומשוררת. בחרתי להקריא כמה שירים. הראשון שבהם הוא עיני העצום של רחל, שיר שבעבר גם הלחנתי, ואני מאוד אוהבת בעצם את החיבור הבלתי אפשרי בין השבריריות של רחל לבין הכובד והקושי שבתוך הטקסט הזה. ואני אקריא אותו. עיני אעצום, פן אקרא בעיניך, פני עלית, פן יקם מגלב האמת. גזרתי אסור, נפתולי אלוהים נפתלתי, אך הלב העיקש לא ציית. ענות האמת, אי מנוס מפניה? ענות האימה של אמת מבישה. כבד המסע מכתפיים, כתפי אישה.